אבי זיילר, שלום לך. תראה, חליפה שאני אתפור, או תיק השקעות שאני אתפור לבן של רוטשילד, או לך או לי, לא תהיה אותה חליפה. לקחת את הכסף שהתפנה לך. אנחנו מחלקים אותו למנות, לפי הצרכים. בשנה הראשונה התיק יהיה סולידי לחלוטין. יהיה מושקע באגרות חוב שאתה יודע כי בסוף שנה מה שאתה תקבל. בשנה השנייה אתה תשקיע, אולי טיפה יותר סיכון, עדיין תדע מה אתה מקבל. הסיכונים זה רק סיכונים. להיכנס לסיכונים במרכאות ובלעדיהם זה בעצם להיכנס לשוק ההון. נכון. להיכנס לשוק המניות. עשינו מחקר ובדקנו מי שהשקיע במשך 10 שנים, כל חודש 1,000 שקל, ושם אותם במדד 100, מדד מניות 100, יש להם 220,000 שקל. מה המסקנה? המסקנה שאלמנט התשואה או אלמנט הרווח בשוק המניות הוא עודף וגדול יותר מאשר באפיקים אחרים. יפה, אבי זיילר, המון תודה.